is no longer in your possession. Oh my god, shit, that is shit. What are you doing? When the holy canes, the holy canes, the poor header is there. לא, לא יכול. מהחלון ליד, תלך כאילו, הוא שם, הוא בדיוק שם מאחורי הדבר הזה. He's right. יש טורט שלו מאחורי המתקן הזה. They're trying to say that maybe if you can throw a twist drone, if he's just one HP, you'll win with one sap. Yes. כן, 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 תפוס אותו עם הדרון, תפוס אותו עם הדרון, תפיל את הדרון. סרב רב בקארס. תקשיב, זרוק אותו פנימה. נו! Okay, just try to drive it around the side, please. This is getting awkward. Like that. יש לך פה רחום מתחתיך. זרוק, זרוק מאחורי הפעם. Behind the trash can, there's a drone hole. Right to pubel. לא, צד שני, צד שני. צד שני. No, no, no. הנה פה, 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 כאן. Yes, good job. לך, לא, לא, ישר, ישר. High levels of shot calling. Height, height. שמאלה? Height. יאה, יש כל הכבוד, יש את הדבר הזה, כל הכבוד. יש את הדבר הזה, כל הכבוד. יש את הדבר הזה. וואו. תודה רבה, תראה, הוא רשמת עודפים. זה הדבר הכי טוב שראיתי בחיים שלי. רגע, אני בא לשאול בריא, אני אלכתוב. אשכרה. איזה מזל שאמרת לי את זה. רגע, אני חייב לתת להבריך. אני לא עומד בסיק. וואי. הופה. שמעתי שצועק, אחי. אחד מת, ויש פה עוד אחד, יש פה פיוז. יש פה פיוז, איפה שסימנתי. איפה שסימנתי. אום, אש, מה שלך? תהירות, אחי, היה פה פיוז. אני לא לידך, אחי, אני לא לידך. פאק, איפה שמעתי? יש גלאז, בדיוק איפה שמעתי. גלאז, וואט שאול פה בשמאל. נייס, שוב. יופי, יופי. גלאז, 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 גלאז. אוי. אני חייב לראות את זה. גוד ג'אב. תנק יו, צ'אב. הוא אשכרה לא יהיה רבו, הוא הלך לרייף. אשכרה! הולי שיט, דוד, נייס נייף. פלש. כן. הוא מרביץ עם פלש. הוא יורה עם פלאש, אחי! 15 seconds. שומעים אותו, שומעים אותו. שומעים אותו, צד שמאל. 10 seconds left. Bomb has been located. Oh my god! ראיתי את זה שנייה לפני סיפוטט. ראיתי את זה שנייה לפני. טוב, שלום. ידעני בפלאש. בום! I've noticed Twitch that you really tend to get the last kill, like in one way or another. Yeah, I'm trying, you know. Good job, guys. That music is here. What's going on? Oi, bavoi! Oi, bavoi! I'm stage HP. כן. או, אני דאון! אני דאון מרימון! לא, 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 אני בא, אני בא. הנה, מרימים אותי, מרימים אותי. יש מישהו ב... אוי, אוי! יש מישהו בחלון של המסדרון בין שני החדרים שאנחנו נמצאים בהם. הרגתי אותו! יואו! טוב מאוד. טוב מאוד. איפה? איפה, איפה, איפה? לא יודע, אין לי מושג. אני חד על הפינה הזו, רגע. הנה, הנה, זה היה פה. מתה! טוב מאוד! יס! לקחת לי את ה-MVP, מלחיץ. איזה אדשוט פסיכי! בום! וואו, וואו, וואו. תדע מתי לעוף משם.
נייס, כל הכבוד. נייס. אוו, בכדור האחרון! בן אדם, אתה חייבת עליהם את זה, כפרה עליך. קרה לי פעם ב... אומייגאד. אוה, פאקינג שיט. לנסונה. זה קל, פאדי. שם, כן, שם. שם, בדיוק. שער הדלת. רב רב בקארס. אולי, היא תבוא מסביב. נייס! רב רב בקארס. יש את המהלך מטורטם. יופי, יאב. וואו, איזה תגובה, אחי. אתה מוזמן לצלם גם את זה עם בעליך. אה, קוויירה, קוויירה, קוויירה! לא! סמק! קוויירה עליי. אני יודע, אני יודע, אבל לקחתי אותו. אה, אוקיי. טוב! טוב! איזה אינטנס, אחי, איזה אינטנס! מה זה היה? הלורד, לא? כן. כן, זה היה הלורד. אהלן! עשיתי לאינג'ו? פגעתי בה רגע? לא, אין לה חיים, אחי. אש, אין לה חיים. בטא! טוב מאוד. או, יאללה, אתם שתיים על אחד. מה? אחי! אני הריתי לה בראש! לא יעזור לך! לא! חכה רגע. מה? אחי! זה לא הגיוני! איך בכלל? איך? תמות לי! בת זונה מתותי! כמה אישות הבאתי לך? אחי, כי יש לה את ה... נו, את הבוסט. נכון, אוקיי. קח את המידה. איפה אתה? שוש... אוקיי, סבב. רואה משהו? כן. אופה. טוב מאוד. יש לי פה נקודת מבט ישירה על החלונות בחדר. כן. אני מסתכל איתך... אני פותח את זה רגע, אל תיבהל. ליז'ן, ליז'ן פה. מאיפה? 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 הוא רץ לכיוון שמאל, כאילו. אוקיי. טוב. אני לא יודע אם לחכות פה שהוא יבוא או לא. כן. בואו נחכה פה עוד איזה 10-15 שניות ונזוז. קיל אסיס, הרגו אותו, הרגו אותו, קיל אסיס. אופה, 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 ראיתי שם יגר. ראיתי גם, ראיתי גם. רגליים שלו. פה, כאילו. כן, ממש שמה. כן, כן, אני גם ראיתי. יו, בוא לפה, בוא לפה, עצמתי אותו. טוב מאוד, טוב מאוד. אשכרה האחרון, אחי. טוב מאוד. על הוואקבק. כן, שרמוטה. וואו, אה, זהירות, אחי. תראה מה קורה שם. אוי, זה אני ואתה, מרשי. יס. שני החיסולים באו משם. נמוס. אפשר להתמיד פה. וואו, וואו, מה זה? מה זה? מאיפה? מאיפה? הוא מלמעלה, הוא מלמעלה! וואי! איזו טעות, איזו טעות. איזו טעות, זלזלנו אחי. מה? איזו טעות, זלזלנו אחי. פאק. אולי שיט, איזו טעות. נפלתי במלכודת. איזה מטומטם אני. לא אחי, זלזלנו. הופה. מפה אחי, מפה. יש מישהו כאן. מבא. אני מגיע. הנה, הוא זרק פלאש. סמוק, הוא זרק סמוק. רגע, יש לי פה מצלמה, יש לי פה מצלמה, אני רואה אותו. יואו, איזה יופי! איזה יופי! וואי וואי. זה מה שמייסטרו אמור לעשות, אחי. צלם, צלם. זה היה יצירת אומנות! כוס עמק, הייתי כל כך באופוריה שבא לי עד לפנים וחיצל אותי.